להתבונן והבחין שזה יום אחר, שזה אדם אחר. והיו פעמים גם כן כשהרבי יצא לדוגמה למצוא איתי שבאו והתחילו לנגן איזה שיר, הרבי אמר, מה זה? זה על פי שולחן עורך, זה עד צריכים לחכות. הרבי פונה לאחד המשפיעים, אומר, אתם המשפיע כאן, אתם צריכים להשגיח על זה. ולאידך רואים כשנגמרו כבר עם העבודה של יום כיפור, זאת היה גם עניין תקופה חדשה, ממש מיד אחרי הבדלה, הרבי התחיל, הכריז גוט יום טף, דימו פעמים, ואז הרגשנו שעכשיו מתחילים ימי שמחה. ויש אדמר הזוק הנימה בלכות התארה, שיש הראשון ביום כיפור זה סמי לתחס לראשי, זה עניין של קו הצמצום, קו הגבורה, ואחר כך יש רוממות, ואחר כך יש עניין של שמחה, תנועה של שמחה, תנועה של פירו, תנועה של המשוחה, זה רואים אמם, זה תקופה אחרת. ועל דרך זה גם כן בחג הסוכות וכן בסביב שמחת בישר שאיבה, והיו תקופות מיוחדים, לדוגמה מגיע השמחה של הרבי, זה היה לפני 40 שנה, בדיוק כשהמלחמה התחילה בליל בים הכיפורים, וזאת ניגשו באמצע, כנראה שזה היה באותם הימים, ניגשו אל הרבי עם פדיון ונגיע למצב בארץ ישראל. הרבי עונה, מכיוון שאני נמצא עכשיו במצב של שמחה, אז מה אתם מבלבלים אותי עם עניין זה? הרבי לוקח הדרך, וכך הרבי גם כן הורה לנו בהסוודות של י"ג תשרי, אותה השנה, העניין של שמחה. וכשהרבי גם כן ציטט מעזיה, בדברי עזיה, אותו חזי, כשיהודי מראה הנהגה של שמחה, וזוז במילה גם כן משתקף מלמיילו, גם כן עניין של שמחה, השפוע וכל עניינים החיובים. הדרך זה גם כן בסוכות עצמו, ראינו היו שונים מיוחדים, תקופות שונות, והיו שונה מיוחדת, בתוך של המתחס, שלפני 36 שנה, שהרבי עוז דיבר בי"ג תשרי, עוז לא הבינו בכלל למה הרבי מדבר על הבריאות של האדמו"ר הקודם, שהוא חי על ידי מופסים 17-18 שנה, ועוד עניינים תמוהים שהבינו אחרי שמיני עצרת אותה השנה במצב הבריאות של הרבי. הרבי ביקש עוז, הרבי הורה עוז, שיהיה עניין של שמחה בכל ימי חג הסוכות עד שבת ברייסיס. והשלום הסוהר כתב, זה היה הלושן של האדמו"ר הקודם, והרבי ציטט ממכתב זה, מתופרש, פייטס, זה ממש מכתב של האסיריות שלנו מפרס. הקופונים, הרבי, במילא היו עניין של שמחה, והרבי, בכל פעם שהרבי נכנס לתפילה, בשלוש תפילות בכל יום, שרו ניגן כשהרבי נכנס, והרבי מיד הניח הסידר על השטנדר, הוא פונה על הכל, אם זה היה בתלת לפני שחרס, לפני מנחה, לפני מיירף, והתחיל לעודד השירה על זה במשך זמן. זה היה שלוש תפילות בכל יום, עד שמיני עצרת, עד ממש לשמיני עצרת. בכלל, ראינו כשבנגיע לעניין שמחה, ראינו גם כן שעניין אצל הרבי נתקבל ביותר באיפה של לימוד, או עניין של הישרדות של הלסת. עניין של הישרדות של הלסת. זה בלב בכל פעם, כשהרבי רוצה בכלל שיהיה איזרושה דלסאטה. אם היה איזוררות מצד החסידים, אז ראינו גם כן שהגילויים היו ביסר סייס וביסר עוז. דוגמה לזה, דוגמה בנגיע לעניינים של שמחה, אני מביא הדוגמה, זה היה בתושן למד גימון. תושן למד גימון. היה אז שמחסטירה, ים שמחסטירה,
ולמד בבית הכנסת, הרבי אמר פעם שעל בית הכנסת לא אמרים למטה. והיה פעם אגב שהכריז שהישרדיות של בי זיה תתקיים למטה, תתקיים למטה. הרבי אמר איפה זה למטה. אמר בית הכנסת, אמר רבי, על בית הכנסת לא אמרים למטה. הקופונים, עוד היו שמחסטירה, ים שמחסטירה, והכל היו כבר מכינים עצמם להישרדות בבית הכנסת הגודל, והרבי נכנס לתפילת מנחה. לפני הישרדות, וזה היה בזל למעלה, בזל הכותל. ואז היה כנראה פעם הראשונה שהתחילו לנגן איזה ניגן לפני שהרבי נכנס, זה היה עניין של עזות ומיני, מפני שלפני זה לא היה מצב כזה שישירו איזה ניגן כשהרבי נכנס. הרבי נכנס ושרו אז הניגן על הסלע הח. והרבי עודד השירה, זה היה לפני מנחה, ופתאום הרבי ניגש לשולחן וזוז את השולחן לצד ועולה על הכיסא. עולה על הכיסא שלו. כמי שהיה סדר בנעילה, עד שונה מסוימת, שהרבי רוקד על הכיסא. וכך הרבי רוקד על הכיסא משך זמן. אני זוכר שכשעמדתי אז ממש בקוריף, ראינו ממש הרבי צועק ושור ביחד עם הכל. זה היה עניין מיוחד. כנראה שהיה גם כן, הקדש היה גם כן נסחיל לזעזע. אז לפני, כשהיה שבוע אחר כך, כשהרבי נכנס למיילף, והכל שרו, התחילו לשיר איזה ניגן, וזאת הרבי סימן על האורן קדש שיפסיקו לשיר, מפני שכל הרצפה יזעזע, ומילא יזעזע גם כן יזעזע האורן קדש. בכל אופן, מה לוקחים מזה, כפי שהבינו אז, עניין של הזרושה ללסבא. שהרבי בכלל רוצה שיהיה גם כן איזה עבודה בצד האדם, בצד העביד, עבודת האדם, כפי שהוא מסחיל זה. היה פעם שבדרך כלל, אחד הסימונים שהיה שיהיה שתתקיים משרדות בשבת, אחד הסימונים שהיו כבר ממש הידועה מסתם רבע שעה לפני סיום התפילה, זה היה עניין של הניגן הוא הליקנו. כששרו הניגן הוא הליקנו בכסף, כשהרבי רמז לא שיר הניגן, אז ידעו כולנו שתהיה ישרדות. כך היה הסדר עד שונה מסוימת, תפשימם. אבל אחר כך, היה ישרדות באחד מהשלושה שבועות, והרבי נתן דיבר על שיחה חריפה על העניין זה, על העניין זה. הרבי אומר, היתוך שבאמצע הגימו שבועות מחכים על מישהו שירמז באצבוע לשיר הניגן הוא הליקנו. ומאז כבר שרו זה בכל פעם. אבל הקופונים עד אז, היה זה עניין שהרבי רמז. מה יוצא מזה? שיש זמנים מיוחדים, שיש עניינים מיוחדים, שהרבי רוצה שהכל בעצמו, שהחסידים בעצמם יעוררו, וממילא אצל הרבי עוד, יש הרבה עניינים שהיו הישררות מהחסידים. לדוגמה, סיום סיפת ירושלים המשיח. הרבי אומר, הזכיר בשיחה, שהיו איזה משפחה בארץ ישראל, שביקשו לסיים עם הסיפת ירושלים המשיח. וקיבל את זה. עוד עניינים. הקופונים, מה רואים מזה? רואים מזה שהרבי דורש גם כן מעיתון, שגם כן השתתף בזה הקופונים, אף שזה תפילת אצבע במים קרים. הרבי אומר, סיפר פעם, הסיפור של המדרש. המדרש, אלס רבי, שירים רבי, זה היה יהודי בשם רב חנינא בן דייסא, ורב יחנינא בן דייסא יצור לאהוב איזה סנדף, לאהוב איזה אבן לבית המקדוש, ואחר כך, וזה היה כבד מדי, מילא ניגשו בפי המלאכים, והם הציעו אליו שיעזרו אותו. בתנאי שהוא יושם גם כן את האצבע הקטנה שלו גם כן על הרבי. הרבי שואל ממונשך,
ایم هیم یه خودم لحظات زه بچه خیمه از بکتن ایم هیم لای خودم لحظات زه بچمان ما یا ایل هایت بکتن ربا یا من هیم یه خودم لحظات زه بچمان اول هیم را چو شو هو گم که این دیشتاته بزه شو یه یه خیلی بزه شو گم که این آسه ایز این یان خیلی معباده زه گم که این یان شه راین با رب شارین و ایتلا ربی بینیانیم شهیم شهربی وقتی شخصیدیم شهای بامیم شهربی خوشف شخصیدیم وانز خفم خصیدیم یید فسوازه خصیدیم یوین و معتمان به این یشلی شروس دل ساته های این خبیف بمیوخد ایتون داربی و یه گمکن که میشه مقصیم گمکن و دوبر شل مایل و مایسی یاده خطیق سف شیش اینجانیم شهیم مطاد آوی عبادت آدم شل مایل از این کار میکنی کار Rebbe Yomar, Tia Sefer, Bechidus Elo. שהוא צריך לתקוע שפר מפני שזה המלך אף שהמלך הוא בלבוש יצוד ואף שמקבל מסיבי בונם יופס בשמחה אף על פי כן זה המלך ובמילא רבי אומר במיימר כך אומר הרבי כשהרבי אומר במיימר זה יקור מכל יקור זה עניין שיוקר מכל העניינים הקופונים לפחים גם כן בעניין זה, כשמתחיל שנה חדשה, ובאלה יש החלטות חדשות, החלטות שברבי הסביר כמה פעמים, כשמתחילים לקיים החלטות, ההחלטה כבר מיד, אז עוז זה גם כן, יש קיום להחלטה ויש גם כן, יש גם ודאות שההחלטה יתקיים גם כן בפיל ממש. מילא בפרט כשנמצואים בדל אדמה של הרבי, ומילא זה גם כן נותן פייח, היה פעם שהרבי אומר, ובי שם ששואל הרבי, אני חושב שזה היה לאיזה תלמיד, שהיה עובר לישיבה אחרת, ושאלו לו הרבי אם כדאי, אם יש איזה חיילת, אם הוא ילמוד יום או יומיים בסבב סבב. חושב שבמגיע לסיפור זה, לעניין הזה, הרבי אומר, שיכולים לקבל כבר מהכתלים. שמקשר אייזם, מקשר אוי, יכולים לספוג ולקבל, לשאוב מן הכתלים. והדל אדם, הדל אדם של הרבי. הקופונים, שנצליח להחלוט הסטייבס, בפרט שנמצואים כבר במוקים קודש, בדל אדם של הרבי, במידה זה גם כן מועילה, יואיל מועיל גם כן להחלוט אותו היבה, ההיסוררות בכל היום טייבל, וצריכים לזכור שכשמופיע יום טף זה לא רק עניין על לוח, זה לא רק עניין על ניור, זה עניין שצריכים לקבל מזה חיות, הסלהבות וכוחות על עבודה של כל השעות החיות. Allah, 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 Allah,